שלום, שמי דוקטור אסמיה, ברצוני להציג בפניכם את האסטריאר. זהו פטנט חדשני המיועד למנוע חיידקים וזיהומים בסביבת הכיור והמטבח, שעל פי מחקרים רבים רואים בצורה ברורה כי זו המקום הרגיש ביותר ובעל כמות החיידקים והזיהומים הגדולה ביותר בבית. המטבח הינו מקום מרכזי בבית. הילדים, משפחה, אוכלים, שותים וגדלים סביב המטבח. אנו בתהליך מתקדם לפיתוח מוצר מהפכני אשר ישנה דרמטית את ניקיון הכיור וכלי המטבח בבית. מוצר אקולוגי ידידותי לסביבה. אשמח מאוד לעזרתכם במימון הפיתוח והזמנת המוצר לבית שלכם. תודה רבה, מאחלת לכם המון בריאות.